צהל כבר באים, גלות סוף סוף למילואים, ואם אלינו מתקשרים מהבנק או המיסים, אז נא למסור בקוד נוחה, גבעת חלפון אינה עונה. ויקטור, תריד אותי מפה. שבת שלום בעד 11 היקרים. הסרט גבעת חלפון הוא סרט מצחיק, הומוריסטי, וגם שיר הלל לעולם המילואים בצבא ההגנה לישראל, שהוא עולם שמכיל את כולם ומחבר את כולנו, וכמובן לכן גם אפשר לצחוק. המילואים מתחילים אצלנו בפרשה. אהרון ובניו הופכים להיות משפחתו של משה, או סתם אנשים משבט לוי, לכהנים שתפקידם להפעיל את המשכן, להפעיל את המערכת הלאומית, כמו צה"ל. ולכן הם עוברים ימי מילואים, ימים שבהם הם מתמלאים, הם לומדים ומתרגלים את היכולות הנדרשות, כדי שהם יוכלו לבצע אותם אחר כך בעצמם, וזה בדיוק הרעיון גם של ימי המילואים שלנו. לקחת אנשים שעשו שירות צבאי ורגע צריכים להתמלא מחדש. השבת הזו היא גם שבת זכור, שבה אנו זוכרים את מעשה עמלק, וככה מתכוננים לפורים עם השמחה הגדולה של הניצחון. אז בעזרת השם כולנו נתמלא ברוח גדולה מהשבת הזו, מהחג הקרב, מהימים הגדולים שעוברים עלינו, ועם הרוח הגדולה הזו נמשיך ונצעד יחד כעם לניצחון, לשלום ולכל טוב. שבת שלום.